הנה טיפ לעבודה עם פאב פילטר. אם אתם מחפשים איזשהו תדר, שהתדר הזה נשמע לכם שאתם רוצים לחתוך אותו החוצה, אבל אתם לא בטוחים איזה תדר, במקום ללחוץ ולהגביר ולהתחיל לחפש את התדר ולהשפיע על האוזניים שלנו בצורה לא נעימה, יש לנו פשוט אפשרות ללחוץ סולו ולבדוק איזה תדר אנחנו רוצים לחתוך החוצה, ותוך כדי זה, בלי להגביר את התדר, אלא רק לשמוע בדיוק את הדבר שמפריע לנו לחתוך אותו החוצה. בואו ניתן דוגמה על פסנתר. אז הנה אני לוחץ פה סולו, ואני שומע את זה, את הפטישים שלו, שעושים קצת מועה מועה כזה, ואני חותך אותם החוצה, בלי ועם. פתאום כל הנמוכים יוצאים יפה, והטיפ פה, הוא בעצם לעבוד עם סולו, לשמוע את התדר שאני מחפש לחתוך אותו החוצה, במקום להגביר ולחפש, ואז אני בעצם מפרק לעצמי את האוזניים בתהליך הזה. בסרטון הבא ניתן טיפ נוסף על פאב פילטר. זהו, שיהיה בהצלחה.